שלום. שלום וברכה, וואו, דיברת עדן. ראית? בטח, אני מכיר אותו, בלי להכיר אותו, כבר אנחנו חברים. בקשה, בקשה. כי אנחנו בובות, את מבינה? איך קוראים לך? אני, קוראים לי יהושע. קוראים לי צור. איזה שם יפה, צור. תודה. יש לה נכד צור, נכון? כן, נכון, יש לי נכד צור. זה כדאי לך להיות צור. צור שלה הוא ממש חמוד, וגם אתה. כל הצורים הם חמודים. אני בכלל משהו אחר. כי אני התפקיד שלי בהצגה, הוא להיות הטריגר. אתם יודעים מה זה טריגר? אני אגיד לכם. קורים דברים, קורים דברים. אנחנו רוצים שמשהו מסוים יקרה. אז צריך שמישהו יבוא ויעשה משהו שמפסיק את הסיפור הרגיל ומזיז אותו. וואו. למשל, אני, בהצגה שלה יש ילד שהוא רוצה ללכת להתפלל עם כולם. אבל הוא ילד, קוראים לו אברמי ואין לו אבא. והם מאוד עניים. והוא כבר לא הולך לתלמוד תורה, כי אין להם כסף ללכת ללמוד. זה לא מעכשיו, עכשיו אין דברים כאלה, ברוך השם, העולם הוא יותר טוב. מפחיד אותי המוש כזה. כן, לא, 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 עכשיו זה כבר לא כזה, זה סיפור מלפני המון שנים. כשהיהודים היו בכלל בגלות, ולא הייתה להם מדינה, ומשרד חינוך שדואג להם לזום וכאלה. אז אתה אוהב זום? לא. אני לא אוהב זום, אני משתגע מהזום. אני צריך לשבת לראות... איזה מזל שלי שאני בכלל גר בקופסה בתוך התיאטרון ואני לא חייב זום. אבל אז לא היה, ולא היה לו איפה ללמוד. והוא למד את האותיות של האלף בית עם קמץ ופתח. והוא היה בטוח שיכול ללכת להתפלל, כי הוא יודע לקרוא. אבל... אבל רק קמץ פתח זה לא עוזר. זה לא מספיק. בדיוק, ואני הייתי זה שבא ואומר לו, אבל אנחנו כבר יודעים לקרוא בתורה ובמחזור ובסידור. ובגללי הוא החליט שהוא לא הולך לבית כנסת. לא התכוונתי בכלל. רציתי לשמח אותו, שהוא יבוא חזרה לתלמוד תורה, ושכדאי לו ללמוד לקרוא. כן, אבל בגללך הוא לא בא בכלל בכנסת, מה? בסוף הוא כן בא. בסוף בסדר. הוא כן בא. האותיות של א' ב' באו בלילה בחלום, ושרו לו ועזרו לו, ואז הוא בא, ואז איש אחד צעק עליו, כי הוא לא ידע לקרוא, אז הוא צעק את האותיות. ואז איש אחד צעק עליו, למה הוא מפריע בבית כנסת? הוא לא מפריע, פשוט לא יודע. היית צריך להסביר לאיש הזה. נכון, אני רציתי להסביר לו, אבל מה שקרה... שמה? שהאיש הזה הוא אחראי על הסדר והניקיון, ועל זה שהכיסאות מסודרים ושכולם בשקט, והוא התעצבן. ואני אמרתי, מה אני אעשה? מה אני אעשה? אני לא יכולה לעזור לו, אבל אתה יודע מה היה? מה היה? את יודעת מה היה שם? מה היה? הבעל שם טוב, הקדוש היה. וואו. זה היה אז. הבעל שם טוב, הוא היה הפתעה. הוא בא וסיפר לכולם, היום כל ילד יודע את זה, אבל אז לא ידעו. שהשם אוהב את כל היהודים. נכון. אם הם יודעים לקרוא, נכון. אם הם לא יודעים לקרוא, נכון. אם הם חכמים, אם הם לא, אם הם טובים. את יודע, לימדו אותי שהבעל שם טוב אהב יהודים, אפילו אם הם היו לא טובים. נכון. כי הוא אמר שאם אני אוהב אותם, השם אוהב אותם ואני אוהב אותם, אז גם הם יאהבו אותם, ואז הם יהיו טובים. נכון. אז בגלל זה הבעל שם טוב בא, כן. והוא אמר לו, אולי אני אלך, כי אני כבר דיברתי המון, תביא את הבעל שם טוב, הבאת אותו? בטח שהבאתי את הבעל שם טוב. אבל לפני הבעל שם טוב... מי בנה את הבובה הזאת? אותי? כן, מי בנה אותך? אלכס בונה אותי. קוראים לו אלכסנדר מרגולד, והוא... אתה מכיר אותו צור? כן, אתה... זה אח של אלכסנדר מוקדון. בערך, הם אותו דבר, גאונים. ואלכסנדר הוא בונה אנשים. נכון שכשלא נעים להכניס אותי לקופסה, תסתכלו לי בעיניים. אני אל תדאג, חבובי, אותי מכניסים לארגז קרטון. קרטון? בתור החדר של בתיה. אל תהיה פרייר, בגלל שהם יכולים לקנות לך ארגז מפלסטיק.